אדם חשובים מתיקים בממשלה, וכי לא ירשה הישנות של המידור שמודרו חברי הקבינט במהלך מבצע צוק איתן. סוכנות הפליטים של האום חוששת כי יותר מ-700 מאגרים נספו בשבוע האחרון בניסיונותיהם להגיע אל חופי אירופה. התחזית עד יום רביעי עלייה הדרגתית בטמפרטורות. זה העדכון מחדר החדשות. דין ודברים על חוק, ערכים ודמוקרטיה ומה שביניהם עם משה נגבי.